וממצרים חשוב למקרא להוציא אותנו למדבר דווקא, ושם לתת לך את התורה. כן, כבר רמזתי ואמרתי שמפרידים בינינו לבין מצרים, בינינו לבין מסופוטמיה, בינינו לבין כנען. הרצון הוא לומר את התורה קיבלנו במדבר, ומהו מדבר? וקום תרבותי, אין שום תרבות אחרת מסביב. את התורה אנחנו מקבלים במה שנקרא ברשות הדואר, בדיבור ישיר מאלוהים אלינו, הכל מקורי. אז טוב, אז כולנו חכמים וכולנו נבונים וכולנו מכירים את חוקי חמורבי ואת חוקי החיטים ואת חוקי אשור התיכונה ואת חוקי אשנונה, יכולתי לזרוק עוד כמה שמות לעשות רושם, אבל, ויש דמיון בין החוקים שלנו לחוקי הקבצים הללו. אבל בכל זאת יש דבר אחד מקורי שאין להם, וזה שוב האמונה באל אחד, ואל אחד נתן את כל החוקים, ולכן חשוב לנו לומר תורתנו אינה ככל התורות, היא יחידה ומיוחדת, וניתנה לנו על ידי אלוהים ברגע שאנחנו לא מוקפים על ידי תרבויות אחרות, וברגע שכולנו יחד.